ערבי, עליי אתה לא מאיים, לא יודע להחזיק נשק, משחק אותה לוחם. מי מפחד מדש או ממך ילד פח? מאיים עם סכין שגנבת לאמא מהמדבר. עומד עם קלאץ' ודגל יחידה, תודה שברחת לסוריה כי לא מצאת עבודה. רוצה להיות אבו עלי, אל תדבר מאחורי הגב, בוא תגיד זה בפנים ל5 לוחמי מג"ב. דופק איומים עם עברית של ילד ממוסמוס, מה באת ג'יהאד לפני שנה הכנת לי חומוס? אתה פתטי קשקשן, דה זה בדיחה, רוצה להראות שאתה גבר אז תוריד את המסכה. פטור על המייק יו, לא הבנת מה הולך פה, לא מפחדים מפיגוע. 10 הרוגים שלכם על אחד שלנו פצוע, על 50 שלכם בקבר לנו יש אחד בודד. אשמתנו שאתם לא יודעים אפילו להתאבד, אתם סתם עושים דאווינים, ילדים מסכנים. לנו יש מטוס F-16, לכם יש סכינים, וזה סרט הם חיים, מאיימים במלחמה, חבורה של מזייני גמלים עם בום ומצלמה. ומי אתה מאיים? אתם על כולכם חמודים, נראה לך שתפחד מצבא שהפסיד לכורדים. גימלים על המיקרופון, ובואו נדבר על יחסי הכוחות. אתה מרגיש גאה שדש עכשיו בכל החזיתות? נראה לך שסתם לא דופקים בכם פצצה? הרי ארצות הברית אונס אתכם אם רק היא רוצה. האמת היא כזאת ואל תהיו עמומים, אתם נושמים כי הרגתם רק מוסלמים. בשנייה שבאירופה תיתנו תקיפה מוצלחת, כל צבאות העולם יפתחו לכם את התחת. חושבים שאתם חזקים אבל זאת הזיה, הרי בכורדיסטן ברחתם מלוחמות עם חזייה וסייס פיגו בתחת שלי, שם ההסכם מונח. רוצה לדעת של מי האדמה הזאת? כתוב בתנ"ך.